מרכיב את המצולה שלנו. קודם כל מצולה הוא צורה שיש לה רק צלעות ישרות. ואיך אנחנו מזהות את הצלעות הישרות האלו? שהקו פשוט ישר ולא מתעקם. מצולה מורכב מצלעות ישרות, בעצם מקו ישר שבור. למה הוא קו ישר שבור? בגלל שאם הוא היה ממשיך אז הוא היה כל הזמן ישר, אבל בעצם שברו אותו, אז הוא קו ישר שבור. אז הנה אני בונה את המצולה הזה למשל. במצולה הזה נספור את הצלעות. צלע אחת, צלע שנייה, צלע שלישית, צלע רביעית, סך הכל 4 צלעות, אז קוראים למצולה הזה מרובע. אז המצולה, אלה הצלעות שלו, הוא מורכב אבל גם מזוויות. זוויות אלו בעצם הקודקודים של המצולה. הנה זווית אחת, איפה שהצלעות נפגשות, אלו הזוויות. 3, 4. אז הנה, פה יש לנו 2 צלעות שנפגשות, יש לנו זווית. 2 צלעות נפגשות, זווית. 2 צלעות נפגשות, זווית. 2 צלעות נפגשות, זווית. בואו נספור כמה זוויות. 1, 2, 3, 4. 4 זוויות, 4 צלעות. במצולה, מספר הזוויות שווה למספר הצלעות.